טוב, שלום בנות, ותודה רבה שאתה נותן לי, את הסלם בערבות שלי. מי שעושה לי כאן, מאיה! זאת אומרת, אני תמיד מורחת ותיקה. כי במקרה, בת דודה שלי, במקרה. עצוב! סתם, טוב. סורי שהסלם שלי פשוט נראה ככה, כי... אני לא פשוט מפחיד, אחרי צריך את זה כל פעם. לא, פשוט זה לכם כלחת. טוב, אני לא צריך לסלם שלי בכלל. בחיים לא צריך לסלם. אני יודע לכם דיאלואל לעיפרון רגיל. אתה אמר שזה דיאלואל לחדר? דיאלואל עיפרון רגיל. זה לחדר. פשוט לחדר. ממש לא, לא קשור לך זה דיאלואל עיפרון. טוב, הדבר הראשון שאני תצטרך לעיפרון. אל תגיעי, לא לגעת, לא שלך. דבק! דבר ראשון תצטרך דבק, אבל הגדול של אקס הלך, של טמבור, של חברה אחרת, מספריים, ואיך קוראים את השם האלה? סליים כאלה. אחד כאלה. זה נראה לי, זה כאילו, זה הכי טוב שלי לדבק. דבר ראשון תמיד יש לה חתיכה מעצבנת אותי שזה... אני רוצה צריכה לגזור אותה. אוקיי, שנייה בוא נלך את הידיים שלי. עכשיו איפה המדבקה עכשיו? הנה פה. טוב, את הידיים שלי רק. טוב, עכשיו אני לוקחת את העיפרון. אני לוקחת דבק. אני מגלגלת את העיפרון הזה. אני מגלגלת את העיפרון הזה. על כל סביב העיפרון, חוץ מהשפיץ. תכתוב כאילו מה חוסכת לך את כל המדיה. אבא תרוץ איזה נבחות. איך לגלגל את זה, אבל שיהיה לך... זה נראה לי בזבז הרבה דבק, אבל זה לא שווה. זה כאילו זה מקשט העיפרון ו... זה עיפרון יותר כאילו... שמח. יותר להזיק את זה. פשוט לא... בוא נגזור ואז... נגזור ואז נעשה עוד נגלה. אמא מחכה, אז מה זה עוד דקה? אתם יכולים להראות את זה במדבקות של היומן שיש לכם, אז אפשר. אבל לא תמיד במדבקות שם. ליומן יש מדבקות. כמו יומן של ברבין. גליס אולי? לא, בגליס יש. של ברבי וכל אלו. החסרה של החופות, פשוט הדבק הזה. קצת מעצבן. מצאות מה החופות לכם. אבל צריכה לבוא לקשט את הדבק. ממש לא, אחר כך מקשטים. אתם יכולים לרשום את השם שלכם על הזה. וואי, זה דבק מעצבן. פשוט אני ומאיה לא אוהבים דבקים מעצבנים, נכון מאיה? פשוט, טוב. אחרי שעשינו את זה, ושלחת שקצת חפרנו לכם, כי זה באמת שווה. לפעמים כזה יוצאים, חלקים כאלה שכזה יוצאים הקווים. אבל לזה אנחנו מסתדרים כבר עם הקשים. אנחנו לוקחים כזה פעם וזהו. אנחנו מסתדרים בדושים האלו, עברות ירוק, כחול. לא פחות אדום ירם. אדום. טוב, אנחנו לוקחים את העיפרון שעטוף. עטוף. טוב, אנחנו לוקחים את הארטליין. את יכולה לצבוע את זה נגיד על הכל. כזה מתחילים לקשק, אני כזה יוצא כזה, נקשקש כזה, וואי. נקשקש כזה. אמא מחכה. וזה... עדיף, אני מצא יותר בארטליין. כי ארטליין יותר נשמע אותו לדעתי. אמא מחכה. פסילי זה פסילי. אני כזה מחרבשת. היא פשוט מחרבשת שזה כאילו לא יסתכל ואז זה הצבע... זה כזה יותר יפה לדעתי. כאילו לא עבדו על זה ממש אבל זה יפה. בסוף, ככה יצא עיפרון, יש כאלה שיכולים לעשות אותו עם פרחים ממש, וזה גם, בגלל ששמנו הרבה דבק, זה גם ככה נוח לאחיזה. יש כאלה שכמוני, שהם מחזיקים עיפרון, יוצאים להם כזה, איך נראה לכם את זה? יוצאים להם כזה משהו כזה פה בצד של האצבע. זה ממש נוח. אני יצא אדום כזה. כן, גם לי יש. ואז אני משתמשת בעץ מחי, ככה זה יותר נוח, אני משתמשת בעץ מחי, ככה זה יותר נוח. שחור. כן, ככה זה יותר נוח, אבל יש כאלה... יותר נוח. פה דבק.
ואם אתם רוצים שזה לא נוח לכם, פשוט אפשר לקחת עוד קצת דבק. חתיכה קטנה של לספור לכם את הפצעים שלא נגיד. מה קשה זאת? פצעים, נקרא לזה פצעים. תקפי לך פצעים. דברי אפילו פה אותי. פשוט מה יש בעיה? מה, יכול לך בעיה שאת רוקדת מכל דבר? לא. מה לא, מאיה? מה לא? איך שראיתי לה את זה? איפה שאתם, הכי נוח לכם להחזיק? אז אתם יכולים לשים דבק על היד. ממש לא. בין השכם. אנחנו יכולים כמוך? חברה שלי עושה את זה. אז תפוקה. זה תראו בזה. שכזה יהיה פרומפשן כזה. ואז מחזיקים את זה, זה נוח יותר כזה ככה וזה. נוח נוח לך. נוח לך. זה ה-DIY שלנו היום, ואם נהנתם, אז תעשו לייקים. ותגובות. ותרשמו לערוכים. ונעלה לעקוב אחרינו באינסטגרם. תודה. וגם לי יש אנשים שלהם. ויאללה ביי! תראה, אני הולכת לבית לכם כל כך מהר. טוב בנות, אני מקווה שנהנתם מהסרטון. אם אהבתם תעשו לייק, נכון מאיה? לייק ותגובות. ביי. וגם אליי.